אבל אנחנו הולכים למסלול התנגשות עם הממשל האמריקאי. ארצות הברית זה לא מקשה אחת, זה לא מקשה אחת. יש את הסנאט, יש את הקונגרס, יש את הכוח היהודי שהוא עצום, יותר חזק משהיה אי פעם. יש דעת קהל, יש לנו כוחות כבירים בדעת הקהל שמתנגדים למדיניות הזאת, גדולי הפרשנים. אמריקה לא... רק לבקש את זה בכל העניינים, גם האישיים, גם הלאומיים. מה שישראל לאחרונה נתפסו כמה עניינים. תפתחו כמה. מה שהוא לראות, ואמרת שעדיין משאיר ליבו, אז הייתה מה שהוא ומה ידיעתו. ועושים. הכלים יש מספיק, כאילו שהיום כבר כמה שעות בגיל עדיין ליבו, אבל יש עוד כמה שעות, אבל יש להשתדל גם היום.